שאלות אישיות. יעקב אגמון משוחח עם אמר אבו מאמר, ראש המועצה המקומית שגב שלום, ושייך שבט מסעודין אל הזזמה. עורכת אבישג בר משה. אמר אבו מאמר, ראש המועצה המקומית שגב שלום, ושייך שבט מסעודין אל הזזמה. אל הזזמה. בדואי גאה. בדואי גאה, בהחלט. למה אתה גאה? קודם כל, אני גאה בערכים, אני גאה בבית שלי, במדינה שלי, בחברה, וגאה על זה שהגעתי לאן שהגעתי היום, בתפקיד הציבורי הזה, וזה לא מן הסתם. בהחלט, זאת דרך מאוד מאוד ארוכה. אני משנת 88 בעצם, בתחום המוניציפלי, לפני זה עסקתי בחינוך, כמה שנים טובות, ואני חושב שהמדינה שלי, זה בזכות גם החברים והחשיפה של אבי זכרון לברכה, שנפטר ב-15 לפברואר 2009, החשיפה לכל הנהגה של המדינה לדורותיה. הוא היה בן 100. הוא היה בגיל, נפטר בסביבה טובה בגיל 98. כן. כן. בהחלט. אני רוצה להבין דבר אחד. המסורת וכיבוד אבי המשפחה וכיבוד הזקנים בכלל, הבדואים ידועים בזה. זו אגדה או אמת? אני לא חושב שזאת אגדה. אם נחזור לשורשים, הרי השורש שלנו הוא שורש משותף. וזאת לא אגדה, זה הלכה למעשה. והמקורות של כל הנושא הזה של כיבוד הזקנים והמבוגרים, אני חושב שזה צו אלוהי שבעצם התחיל מבית אברהם אבינו. משם בעצם הונחלו הערכים האלה. עם הקדמה היום הדברים האלה מתערערים לצערי הרב. אבל אני חושב דרושה מידה רבה של הנהגה והשקעה בחינוך להחזיר את הערך החשוב הזה. תראה, מה אתה למדת מאבא שלך? אחד מהנושאים החשובים ביותר שלמדת אותם מדרשו של אבי זה הנושא של הסבלנות. אנחנו יודעים שיש לנו מדינה יפה עם קיבוץ גלויות מאוד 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 חשוב, ובתהליך של הפיתוח של המדינה בקדמה הזאת אנחנו שוכחים הרבה דברים, כי אנחנו רוצים, כל הזמן רוצים. נושא של הסבלנות ולחשב את הזמן והערך של הזמן, אני חושב שזה מביא ליצירת חברה בריאה יותר. ואם נקשיב אחד לשני, אנחנו עדים היום להרבה הרבה תופעות, לצערי הרב בבית הנבחרים, אנחנו שומעים צעקות. אז אחד מהדברים החשובים בעיניי, שלמדתי מאבא שלי, כשאתה צועק, שומעים אותך. כשאתה מדבר, מבינים אותך. וצריך לחזור לשפיות הזאת, שלדבר אחד עם השני, להקשיב אחד לשני, ואת הצעקות האלה, באמת אני לא חושב, שעם כל הכבוד, הנבחרים שלנו צריכים להוות דוגמה בנושא הזה, מודל לנוער הנפלא שיש לנו בארץ הזאת, לפתח את השיח הבין אישי בין אנשים, זהו ערך עליון. אתה יודע, יש גם אמירות של רחוב, של פרברים, שאומרים, הבדואים, אומרים כמה שהנקמה יותר ארוכה, יותר מתוקה. אתה מכיר את זה בטח. אני בהחלט, בהחלט מכיר את זה. זה אחד מהנושאים, מספרים על זה, יש איזשהו סיפור, שבדואי עם נקמות אדם, שזה בעיניי אחד מהנושאים שצריך ללחם בהם בתוך החברה שלנו, במיוחד שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, שהוא הלך לנקום אחרי 40 שנה ואמר מהרתי. הדבר הזה צריך לחלוף מן העולם. אבל ממש. זה קיים במציאות, אה? זה קיים לצערי הרב.
זה אחד מהנושאים שאנחנו כפרנסי יישובים, כמנהיגים, צריכים ללחם בתופעה הבזויה הזאת, כי זאת תופעה שהיא לא תרבותית ולא דמוקרטית. ואתה מצליח? במקרים מסוימים כן, במקרים רבים לצערי הרב לא. איך זה? מה בסיס לאמירה הזו, לנוהג הזה שקיים? מה זה בדיוק מתוך התרבות הבדואית? זה יותר חוזר לנושא של הדת. למשל, בדת האסלאם או בדת היהודית, עין תחת עין, שן תחת שן, שזה לא בדיוק מתיישב עם הדמוקרטיה שלנו היום, ולכן זה יוצר חיכוכים. הנושא הזה גם קיים בחברה הבדואית לצערי, וגם בחברה החרדית היהודית. אמנם בשנים האחרונות אני רואה יותר שילוב של המוסדות האלה בחיי המדינה, בהכרה בערך הדמוקרטי של המדינה. אני חושב שזה מה שצריך להנחות את כלל האזרחים. תגיד לי, בנושא הזה של יחסים היהודים כאן, יש שנאה גם, לא רק קבלת פנים, חמודים וזה, זה מנהגים, זה, אפילו תראו את זה בצורה כזו, שאם מישהו מחפש מקלט באוהל שלך, אתה לא תיגע בו עד שהוא לא יוצא מהאוהל. חד משמעית, כן, זה בנושא חסויות, חסות. כן. במנהגים השורשיים של האוכלוסייה הבדואית, אגב, בכלל כל ההיסטוריה של המשפט הבדואי, נחלתם של שבטי הבדואים בדרום, בבאר שבע במיוחד, משם היה הבסיס של כל המשפט הבדואי. במשפט הבדואי ישנם כל כך הרבה דברים טובים שיכולים להשתלב יחד עם החוק האזרחי שלנו. משתווים או שאתה היית מציע למדינה לאמץ כמה חוקים של מקובלים במשפט הבדואי? בהחלט, בהחלט, בהחלט. למשל? אני אתן לך דוגמה או כמה דוגמאות. כל הנושא היום של הגישור, הרי אם יש סכסוך בין שתי משפחות, הרי מטבע הדברים שמנהיגים באים לדבר עם שני הצדדים. כן. וזה נושא של גישור. יש לנו הערך הזה של הגישור, היום במערכת המשפט הישראלית שלנו, הנושא של גישור קיים. והוא מצרך חשוב, ואני חושב שבשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר מגשרים, הן בתחום העסקי, הן בתחום הפלילי והן בתחומים אחרים. עכשיו, צריך לקחת לדעתי חלק מהמשפט הבדואי, כי במשפט הבדואי, אם אתה תסתכל עליו מקרוב היום, יש לך מעין בית משפט ברכב של שופט אחד, שני שופטים, שלושה שופטים, עד תשעה שופטים. ויש הרכבים שדנים בסוגיות כאלה ואחרות, כמו בית משפט שלום, מחוזי, ובית משפט עליון. אלה קיימים. לקחת חלק מהערכים האלה, אני חושב שזה יכול לסייע למשפט שלנו, של המדינה שלנו, האזרחי, זה יכול רק לסייע ולא... כך בירדן היום, הממלכה הירדנית, יש בית משפט בדואי, שפותר המון המון סכסוכים מאוד מסובכים, ובהרבה מקרים, למשל שנקמת דם, אפילו זה מסייע. זאת אומרת, בעצם באמצעים חוקיים של בית הדין? בהחלט, בית משפט. בית משפט, יש חוקה, לקחת חלק מהחוקה הזאת, ולתת לו לגיטימציה חוקית מאומצת על ידי המדינה, אתה חושב שזה יכול לעזור? תראה, אבל גם במשפט הישראלי, היהודי, אז יש לך בדץ, שהם רוצים שאת הדברים שלהם, הדתיים, ישפטו בנפרד. אתה נמצא במציאות שאתה, בית המשפט הבדואי, גם כן רוצה לעשות כמה דברים שייחודיים לו. אז במדינה הזאת בעיה, לא? זה נכון, אבל זה חייב להשתלב עם חוקי המדינה. זה לא בהכרח צריך ללכת נגד הזרם של המשפט האזרחי. אני מדבר על נושאים שתהיה הסכמה עליהם, והמשפט האזרחי יקבל אותם. זאת אומרת, לא בהכרח צריך להיות איזשהו ניגוד אינטרסים או עניינים, לא. לא זאת הכוונה שלי. הכוונה שלי שזה ישתלב עם המשפט האזרחי, וזה אפשרי. יש קל לך לנהל את המועצה המקומית? זאת שאלה מאוד מאוד מעניינת. התפקיד של ראש רשות זה תפקיד מאוד מאוד מאתגר. יש בו הרבה סיפוק, אבל יחד עם זה,
זה תפקיד שדורש הרבה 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 כוחות, כי למעשה אתה מתעסק כמעט עם הכל. אין לך את, לא מדפיס כרטיס בשעה 8 בבוקר, ובשעה 4 אתה מסיים את התפקיד שלך. אתה פה משועבד 24 שעות, וכלול בתמון בתפקיד הזה הרבה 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 עשייה. בנושא גם החינוך, הרווחה, הכלכלה. זה מיני ראש ממשלה קטן. כן. כמה שנים אתה כבר משרת? אני התחלתי את התפקיד שלי, עסקתי בחינוך כ-4 שנים, 84-88 למעשה, התחלתי בתפקידים מגוונים. החל מעוזר לראש רשות, אחרי זה מזכיר מועצה אזורית, ומזכיר מועצה מקומית, ממונה מטעם משרד הפנים, לסגן ומלא מקום, ראש מועצה, והבחירות הראשונות אצלי ביישוב שלום נערכו למעשה בשנת 2000, ונבחרתי לראשות המועצה. אני ראש הרשות, הנבחר הראשון בשגב שלום. ובוא נשאל, יש לך איזה חלומות לשלטון מרכזי יותר? חבר כנסת זה מילה טובה בשבילך? היום הרבה אנשים גילו נאות, בורחים, ואני חושב שיש הרבה כוחות טובים שמקומם בכנסת. אם אני מסתכל למשל על המגזר הערבי בכלל בארץ, ואני היום גם בתפקיד של שהוא נבחר ציבור. אתה נבחרת בבחירות דמוקרטיות. בבחירות דמוקרטיות, בוודאי. בחירות דמוקרטיות, הליך דמוקרטי, היו מספר מתמודדים, זכיתי ברשות המועצה, אני מניח בבחירות הבאות יהיו גם מתמודדים נוספים. זה הדבר החשוב אצלנו, אקט הדמוקרטי. דמוקרטיה צריכה לקבל את המקום שלה, ובשגב שלום, גם ביישובים שלנו, אני חושב שזה דבר מאוד חשוב. בהחלט אני חושב, אני חושב שאני יכול לתרום ולקדם, והדבר היחידי והחשוב ביותר דווקא בתקופה הזאת, איך אני תורם לקיום שלנו ביחד, איך אני מנסה לשלב את הצעירים והצעירות שלנו בחיי המדינה, שיהיו חלק ממנה, יתרימו, כל אחד יתרום את החלק שלו. דעתי האישית, ואני פה לא נוקב ב... יש לנו נבחרת ציבור במגזר הערבי, לדעתי הם לא ממלאים את התפקיד שלהם נכון, בזה שהם צריכים להוות הגשר. אנחנו רואים, הם מדברים היום על הנושא של השלום, העמדה שלנו צריכה להיות, לדעתי האישית, וזאת דעתי האישית, לשחק תפקיד המגשר בלי לנקוט עמדה, לא לצד ימין או צד שמאל, אבל ברמת השייכות אני חושב שהנושא הזה חייב להיות ברור לכולנו. שייכות, אנחנו שייכים, אזרחי מדינת ישראל, צריכים לחפש את השוויון, ואני מתכוון לשני הדברים, גם החובה וגם הזכות. שמת לב שלא ענית לי לשאלה לגביך אישית? לגבי אישית, אני בודק את דרכי, אני חושב יש לי מקום, יש לי שאיפות בנושא הזה, ואם תתאפשר לי האפשרות, ואני אבדוק ויראה שיש מאחוריי קהלים שיתמכו בדרך שלי ולהתמקד פנימה בבעיות של החברה הפנימיים, אני אעשה זאת בשמחה רבה. זאת אומרת, אתה מרגיש בעצם שאתה בתפקיד שלך רואה בדרך הזו כדרך אולי יחידה להצליח בצרכים האמיתיים שלך. בהחלט, בהחלט. החברה שלנו סובלת מבעיות רבות. כפי שאמרתי, המדינה הייתה עסוקה בבניין שלה, עסוקה גם בנושא הביטחון, בעיקר הנושאים הביטחוניים, והרבה אוכלוסיות, לאו דווקא אוכלוסייה ערבית, גם אוכלוסיות בפריפריה, בהחלט ניזוק ונגרם להם נזק כלשהו ונוצרו פערים, ואני רואה את עצמי הולך לעבוד על מנת את הפערים האלה לצמצם אותם, לצמצם אותם ולעבוד למען החינוך, למען הרווחה ולמען הכלכלה, להחזיר לאנשים את הכבוד שלהם שהוא חלק מעשייה. ואני חושב, מבדיקות אישיות שלי, שרבים מהמגזר הערבי, גם בצפון וגם בדרום, משתוקקים לרגע הזה, שמישהו יבוא ויטפל בצרכים שלהם האמיתיים. תראה, כללית, מה שאתה אומר, זה הגיוני, אבל בוא נדבר, כמו שאומרים דוגרי. יש בעיה היום,
שהתודעה בציבור היהודי הוא שאתם משתלטים על אדמות שלא שייכות לכם, ואתם מנסים לגשת ולהתקדם בכיוון הכבישים הראשיים. תן לי איזו תשובה שפעם אחת, לא דרך מישהו שכתב בעיתון או דיבר פה ושם, תגיד לי מה הבעיה האמיתית פה. אחד מהבעיות, אני קודם כל מאשים את עצמנו. אנחנו לא יוצאים לדעת הקהל הכללית. מי כמוך גם יודע שהתקשורת מחפשת היום, מחפשת את הנבדל ואת הדברים שמביאים רייטינג, לא כך עם פני הדברים. יש סוגיה, סוגיית הקרקעות היא סוגיה סבוכה. לאחרונה הוקמה ועדה, ועדת גולדברג, גם הוקמה עכשיו רשות חדשה. אני מניח שיש... אתה מאמין בוועדות? אתה רוצה את האמת? בטח. מהניסיון שלי, אני לא מאמין בוועדות, אבל הגיעה העת שלבוא ולדבר עם הבדואים, לדבר עם הבדואים, להקשיב להם, אלה שיש להם תביעות בעלות, המדינה באה לקראתם, חייבים להגיע, הרי הבדואים לא יכולים לקבל מה שהם רוצים, וגם המדינה, לצערי, לא תוכל לקבל מה שהיא רוצה. כשמדברים, מגיעים למה שנקרא לעמק שווה, על מנת להביא חינוך טוב לילדים, לספק שירותים נאותים, חינוך טוב לילדים, כי היישובים שהוקמו, בוא נגיד, משנת 65-79, התשתית הפיזית שלהם, לדעתי, ולעניות דעתי האישית, היא לא מספיקה. זאת אומרת, לא היה טיפול רציני עד עכשיו בנושא הזה, ודוחים את זה מדי פעם, או מה? עכשיו ישנם ניצנים, ואני רוצה לקוות ולהאמין, שהמדינה הולכת להשקיע מיליארדים. אנחנו כל הזמן שמענו על מיליארדים בהשקעה ביישובים שלנו. המיליארדים האלה לא הגיעו לאדם האמיתי. בצד שני, אני בטוח שהמדינה רוצה לחבק את הבדואים. היא רואה בהם כאזרחים נאמנים, כחלק מהמדינה. הגיעה העת שמנהגי הבדואים גם ישבו עם המדינה שלהם לשבת ולדבר על מנת למצוא פתרון לסכסוך הארוך הזה. איפה אתם ממוקמים? בין באר שבע למצפה רמון? שגב שלום הוא יישוב שהוא סמוך לבאר שבע, כ-6-7 קילומטר מבאר שבע, מזרחית לבאר שבע ודרומה. דרומה, בוא נגיד, לכביש הזה של מצפה רמון. היישוב הזה נוסד בשנת 79 על מנת לאכלס בני שבט אל-עזאזמה וחלק משבט אל-תרבין. היישוב גדל. אנחנו בשנתיים הקרובות הולכים להגדיל אותו לפחות בחמש שכונות חדשות. ותסביר לי את זה במספרים. מה זה לגדל? כמה? היישוב כשנוסד היה בו קרוב ל-300 משפחות. היום היישוב הוא 7,800, ואנחנו הולכים להגדיל אותו בקרוב ל-5,000 תושבים חדשים. והמצפים שישנם מסביב ליישוב המרכזי, למצפה רמון, מבחינה מוניציפלית הם שייכים לכם? לא, הם לא שייכים. המדינה הקימה במועצה האזורית אבו בסמה, ומתוכנן להקים לשבט אל עזאזמה עוד שתי נקודות נוספות, ויש החלטת ממשלה בנושא הזה. זאת אומרת, זה כבר יהיה לא 5,000, אלא אולי עוד 20,000, לא? משהו בסדר גודל כזה. אנחנו היום נותנים שירות אזורי, אני כראש רשות נותן שירות אזורי, למשל בנושא הרווחה ובריאות, שתי קופות חולים, קרוב ל-22,000 בונים. תגיד לי, השלט הזה מצפה, סליחה? שגב שלום. שגב שלום. שגב סלם, בערבית. כן, מאיפה לקחתם את השם הזה? שגב זה נחל שגב. שלום זה בעת כינון הסכם השלום עם מצרים ב-79, בו בשנה שהוקם היישוב, אז לקחנו את השם הזה, והייתה לנו מלחמה מאוד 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 גדולה על השם הזה. לשמחתי, סוף סוף הוועדה, ועדת השמות הממשלתית, אישרה אותו. למה הייתה לכם מלחמה? כי יש יישוב שגב בצפון,
בבחירות, אגב, חלק מהבוחרים שלנו הופיעו בפנקס הבוחרים של סגב, בצפון. אז לכן, אז אמרנו, סגב שלום בדרום, יישוב בדואי. כן, אז זה בעצם שם שמבטא, זאת אמירה פוליטית או זאת אמירה חברתית? מה זה בדיוק? סגב שלום, אנחנו דורשי שלום. ויש לנו וחשוב לנו. אבא שלי במשך הרבה הרבה שנים, זכרונו לברכה, התמיע בנו, גם בבני השבט, דרך השלום, להיות ביחד, הקיום ביחד. אני למשל, כשמדברים על שלום, מי לא בעד שלום? כולנו בעד שלום. אבל השלום מתחיל קודם כל בבית בינינו. והתפקיד של סגב שלום היא לקדם את הנושא הזה. להפרות אותו הלכה למעשה. תסתכל היום במערכת החינוך שלנו על שיתופי הפעולה בין תלמידי בתי ספר, גם התיכונים, גם היסודים. אנחנו רואים בדבר הזה ערך עליון. כך צריך להיות. תגיד לי, אתה גדלת בשבט שהיה במצב אחר. לא באותו מקום, נכון? למעשה, אתה מכיר את היישוב. כן. אנחנו התגוררנו דרומית ליישוב קרוב ל-15 קילומטר, באוהלים. אני גדלתי באוהל. גדלתי באוהל. למדתי באוהל. אני זוכר שהיינו ילדים, לא היה בית ספר, למדנו באוהל. שהיה מגיע מורה מהצפון, כי גם לא היה מורים. הגיע המורה, מחלק את הילדים לארבע תורים, לפי הרמות שלהם, כיתה א', ב', ג', ד'. כן. למדנו באוהל, והחיים היו חיים טובים. אבל אני חוזר ואני אומר... אתה מתגעגע לתקופה הזאת? אני בהחלט מתגעגע, כי אני חושב, האחריות של המשפחה, שאבי זכרו לברכה, הקנה בנו ערכים כאלה, הוציאה מאיתנו דור שקיבל חינוך טוב. אנחנו רואים בדיוק מה הבעיות של הנוער. יש לנו נוער נפלא, אבל צריך להשקיע בו. צריך לחבק אותו וגם צריך לתת לו במה לבטא את עצמו. אנחנו עוסקים בדבר הזה היום. יש היום תוכנית לילדים הבדואים שהיא אחרת מהתוכנית הכללית במדינה? לא, בהחלט לא. תוכנית הלימודים היא תוכנית לימודים שמאושרת על ידי משרד החינוך. שמחתי לאחרונה, אגב, על היוזמה הברוכה של השר גדעון סער, שילמד לימודי ערבית בבתי הספר היהודים. אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב. השפה היא אמצעי מאוד מאוד חשוב גם לקירוב בין אנשים. איפה אתה למדת את העברית שלך על הכיפק? את העברית שלי למדו אותה, בוא נגיד, מחברים של האבא. כמעט אין יום שלא נחשפתי. הוא גם דיבר עברית? אבי לא דיבר עברית, אבל היית רואה אותו למשל בפגישות עם אריק שרון, שאבא שלי לא דובר אפילו, לא מדבר מילה אחת, הוא מבין את הכל. אריק גם לא מבין ערבית, ואתה רואה איך שני האישים האלה היו יושבים שעות ומדברים ומבינים אחד את השני. פנטומימה או מה? זה מעל לבינתי, זה דבר מיוחד. כן. הקשרים שלך עם היהודים, נדבר על זה תכף, אבל יש הבדל מהותי ביניכם ובין הערבים במדינת ישראל? הבדואים זה מסורת או שגם חיים? בדואים זה... שחיים גם היום. היום אין כמעט ואין הבדלים. כי הדת אותה דת. אבל מאיפה נבע השם של הבדואים? בדואים זה בדיה, בדיה זה מדבר. כי הבדואים לא היה בדואים נורדים, לא, היו מתאקלימים במדבר, חיים במדבר, הרבה הרבה שנים, ומשם זה דרך אגב השם בדואי. בדואי זה בדיה, בדיה זה מדבר. Okay. הפערים היום, מאחר ויש חשיפה, מערכות החינוך שלנו למשל, בתי הספר שלנו, קרוב ל-55% מורים מהצפון. היום הכל פתוח, אבל ברמת הערכים, אני חושב שיש לנו הרבה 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 מה לעשות, בהקניית חינוך אחר,
ואת לשלב דור אחר בחיי המדינה, שיהיה דור שנותן ותורם, ולא דור שבוכה. והכל מתחיל בחינוך ומסתיים בחינוך. תראה, אני לא יכול לתפוס את זה בדיוק, את המעבר שאתם עשיתם, מלחיות במדבר, עד למבנים שלאט לאט רואים שהתקדמתם, לא יודע אם זה חיובי או שלילי, זה אתה תגידי, אבל למסגרת עצמאית של פעילות כאזרחים לגמרי, שאלה אולי אי אפשר לשלב את זה. אני אענה לך על זה. אין שום ספק שהמעבר של הבדואים לחיי הקדמה, כי חייבים להיות חלק מהקדמה, הם לא צריכים להיות שונים מאחרים, זה אחד. הנושא הזה יצר המון המון בעיות באוכלוסייה הבדואית, שהיא הייתה רגילה לצורת חיים מסוימת, והבאנו אותם במכה אחת לצורת חיים אחרת. אולי לי באישי אין לי בעיה עם הנושא הזה, אבל אני יודע שלחלקים מאוד מאוד גדולים בחברה הבדואית זה יצר משברים מאוד גדולים, שלוקח זמן וצריך ליווי, וגם הנושא של המעבר מחייב ליווי והתערבות גם של המדינה. ואני רואה גם אחד בעצמי, אני רואה בעצמי כמנהיג וכראש רשות, חלק מהליווי הזה חייב להיות, ללוות את המשפחות האלה. כי באים מצורת חיים של אוהל, באים לצורת חיים אחרת, לבנות בית מודרני עם כל מה שקשור מסביב. אלה דברים שצריכים ליווי מיוחד. בוא ספר לי קצת על המשפחה שלך. כמה אתם? אנחנו 54 אחים. 54 אחים? כן. שאתה אחד מהם? שאני אחד מהם. 27 אחיות, 27 אחים. אחיי, מרביתם לשמחתי, רכשו השכלה. יש בינינו רופאים, יש בינינו מחנכים מורים, יש בינינו מנהלים. אני משמש בתפקיד ראש רשות. מרבית אחיי שירתו בצבא. יש כאלה שהם בשירות עד היום. ואני חושב שאנחנו משפחה שקיבלה החלטה לפני הרבה שנים שהיא חיה במדינה כמו כלל האזרחים. כן. ולשמחתי הרבה מצאנו מקום. מצאנו מקום בבית שלנו, ואני אחד מהאנשים שחושב, לא צריך לבכות. בן אדם שרוצה להשתלב, אני מאמין שהוא יכול להשתלב. זה מה שאני עושה. זה לא קשה בכל זאת, 20-50 אחים ואחיות. זאת אומרת, מבחינה חברתית, איך אתם במצב החדש? הרי לא כולם יכולים לגור באותו מקום. בהחלט, בהחלט. אנחנו גם בגלל המעמד החברתי של אבי, שמצבו הכלכלי היה בסדר, אז יצאנו קודם כל עצמאים. אפילו שמצבו של אבי היה כלכלית בסדר, אחד מהערכים שהטמיע בנו, זה שאתה צריך להיות עצמאי לדאוג לעצמך. נותן לך את הכלים הבסיסיים, איך להיות אזרח טוב, ואתה חייב להוכיח חובת הוכחה חלה עליך. לשמחתי הרבה, מרבית אחיי מצליחים, כל אחד בתפקידו, וזה תלוי בחינוך. תראה, אחד הדברים שהופיעו בעיתונות בתור כותרות, שאמרו טוב, הבדואים מקבלים מהביטוח הלאומי כתוצאה שיש להם משפחות ענקיות כאלה, הקצבה מהממשלה, והם לא מחזירים בפעילות שלהם שום דבר. אני חושב שהאמירה הזאת היא מוגזמת, אם אני מסתכל על המספרים, כי אנחנו שומעים את זה. ודאי. שומעים את זה כמעט ביום יום, זה לא נכון. תסביר. אני אסביר. החברה הבדואית היא חברה שתורמת, חברה שעובדת. על הריבוי של ילדים במשפחות, אתה שומע היום מבין החברה שלנו, מהמנהגים. אתה רואה מהקדמה שאנשים היום מתכננים את המשפחה שלהם. לא להביא ילדים לעולם ולא לקבל עליהם אחריות. ממש, ממש לא. קורים תהליכים מאוד מאוד חיוביים. כי הרבה צעירים היום שרכשו השכלה ועם הקדמה אומר, אני רוצה להביא שני ילדים, שלושה ילדים שאני יכול לחנך,
אותם כמו שצריך, להשקיע בהם, לעשות 10 ילדים ולא להשקיע בהם, יהיה לזה השלכות שליליות, גם על אבי המשפחה וגם על הילדים עצמם. כשאתה מביא ילדים לעולם, אתה חייב לקבל אחריות על הילדים האלה. אז בנושא הזה אני חושב שיש היום קולות רבים שמדברים על הנושא של תכנון המשפחה, כי החיים המודרניים יש להם דרישות, החינוך יש לו הרבה הרבה דרישות, והדבר הזה אני חושב, לא חושב, אני בטוח, שעם השנים אנחנו נראה שהתופעה הזאת הולכת וריבוי הילדים במשפחות הולך וקטן. קטן מתוך הכרה של אותו בדואי. כן. אתה אישית מרגיש במשפחה הגדולה הזו קרוב מאוד לכל האנשים, הרי זה כמעט בלתי אפשרי, לא? כן, אנחנו בקשר כמעט יומיומי. כמעט יומיומי, בסופו של שבוע אנחנו בוודאי בקשר אחד עם השני. לפחות בקשר טלפונים, אנחנו לא מתראים כי המשפחה בהחלט גדולה. אבל לדבר הזה יש יתרונות ויש חסרונות. היתרון הגדול שיש לך משפחה גדולה, ונוצרו חברויות כאלה בין אחים מכמה אמהות, קשרים מאוד מאוד מיוחדים. לנו כמשפחה, ערך האחווה ביחד הוא ערך חזק מאוד, ותודה לאל, המשפחה שלנו מאוד מאוד מגובשת בנושא הזה. איך היחס במצב כזה לגבי האימא? מכמה אמהות זה? אנחנו מ-54 אחים, מחמש אמהות. חמש אמהות. כן. מבחינה זו, והיחסים והכל נעשה בצורה שאין עצב במשפחה? מצוינת. מצוינת. הקשרים בינינו הם קשרים מאוד מאוד חזקים. יש את הרגישות האלה, וזה דבר טבעי, שאנשים, הוא מיוחס יותר, זה לא מיוחס, כן. לשמחתי הרבה, זה לא הנגע הזה, כנראה שאנחנו קיבלנו מחוסנים בנושא הזה, בגלל החינוך שקיבלנו אותו בבית מאבי זכרונו לברכה, והדבר הזה הוא לא פשוט, לא על סדר היום אצלנו. כן. אני הייתי במקום אצלכם, סיירנו, והערכתם אותנו יוצא מהכלל. מה שאני לא הבנתי בדיוק, והייתי שמח לשמוע ממך, הקשר שלכם לקציני צבא ישראלים, לאלופים, אני יודע, גם בביקור שלנו היה שם אלוף אחד או שניים, וגם בעבר אבא שלך, עם ידידות כזו שלאורך שנים נמשכת, מה זה היה? גיבורים מול גיבורים? זה נשמע כמו אגדה. זה נשמע כמו אגדה, אבל זאת המציאות. כי אני רוצה להגיד לך שאין מנהיג במדינת ישראל, בממשלות ישראל לדורותיהם, שלא ביקר בבית שלנו. והדבר הזה הוא דבר טבעי. כשיש ברית שנרקימה עוד בטרם הקמת המדינה, על גורל משותף, על חיים משותפים, אני חושב שזה אומר את הכל. כן, וזה מבחינה זו מבטא... מבטא את הקשרים האישיים. בינינו אנחנו לא מבדילים. יש לי... אני באופן אישי מרבית חבריי, והרבה מבין חבריי הכי טובים, חברי יהודים. כן. לא ש... וזה דבר, בעיניי זה דבר טבעי. זה דבר טבעי, כי אנחנו אזרחי המדינה, נתנו לפחות את החלק שלנו. כל הנושא, למשל, של מדברים היום על הנושא של שירות לאומי או שוויון אזרחי, אני אחד מהאנשים ש... אמרתי, שירות צבאי הרי זה לא שירות חובה, בהתנדבות. כן. ורבים מבני העדה הבדואית, גם בצפון וגם בדרום, משרתים בזרועות הביטחון השונים. אני חושב שהדבר הזה הוא... זו דעתי האישית. דבר מאוד חשוב. אבל כל המנטרה הזאת שמדברים על, למשל, ערבי ישראל, אני מעריך, אם יערך סקר היום, בין הצעירים והצעירות,
מבין ערבי ישראל תמצא רוב לאנשים שירצו לעשות שירות אזרחי למען הקהילה שלהם, אם זה בבית חולים, אם זה בבית ספר, אם זה במרכז למרכז למבוגרים, תרומה, כי החברה שלנו יודעת לתרום, יש לה הרבה מה לתת. תגיד לי, סתם מבחינה מקצועית תשאול, איך מגדלים גששים כאלה שהם שם דבר? יותר מאשר היהודים, יותר מאשר ערבים, הבדואים. פועל יוצא זה קודם כל בגנים. זה אחד. הדבר השני, המדבר מלמד אותך הרבה דברים. כך מישהו היום בקוטב הצפוני, אני מניח שהוא יודע לעסוק בנושאים, באותו אזור, באותו אקלים, מה שאני לא יודע. הבדואי איש המדבר למד לחיות עם המדבר, חי את המדבר, מכיר את המדבר, ולכן זה, הבדואים נולדו עם הדבר הזה, וזה בכל מקום דרך אגב בעולם. איך אתם שומרים על האגדות, הסיפורים, ההיסטוריה שלכם? רק בעל פה, או שיש גם ספרות שלא שכותבים עליכם, יש הרבה שכותבים עליכם, אבל גם שלכם? יש, בהחלט, בהחלט. בשנים האחרונות, עם ריבוי האקדמיים אצלנו, התחילו לשמר את המסורת שלנו. זאת אומרת, זה לא משהו שעובר בעל פה מאבא לבן, לא. היום יש הרבה סיפורת, יש הרבה ספרים, שכתבו אותם חבר'ה בדואים, אקדמיים, והדבר הזה בעיניי דבר מאוד מבורך, מאוד מבורך. איך זה מתבטא במוציאים ספרים, לא? כן, כן, בהחלט. כן. ספרים שלדעתי בדואי יכול לכתוב על המורשת שלו יותר טוב מכל אחד אחר. ונכתבו ספרים, וממליץ דווקא ברעיון החשוב הזה, אני ממליץ שהספרים האלה יתורגמו על מלט, בהחלט, כי לדעת על החברה ועל המאפיינים שלה ועל המסורת, אני חושב, לדעת גם להכיר את התרבות של אחר, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני ראיתי בביקור את היחס של לנשים, שהיה הרבה יותר חופשי וליברלי מאשר בכפרים ערביים אחרים שביקרתי, לא בדואים. כן, בהחלט, אני חושב שלאישה יש לה מעמד מאוד חשוב בחברה שלנו, ואני אחד מהאנשים... שוויונית? חד משמעית, צריכה לקבל שוויון. צריכה לקבל או שהוא קיבלה? עדיין לא קיבלה לצערי בהרבה מקומות, אני אומר את זה. אנחנו נלחמים בתופעה הזאת, אבל שאישה היא שווה לגבר היום, במובנים של לרכוש השכלה, חינוך, ולהיות חלק מהחברה, זה דבר שהוא טבעי. אבל לא מאיים עליה כבוד המשפחה, תסביר לי את זה פעם אחת. אני אגיד לך, אנחנו בשנים האחרונות, לצערי הרב, אם אנחנו נחזור, בוא נגיד 40-50 שנה, יש פתגם בבדואי שאומר, בנת אל-נאס, מה בתסתחל אל-נאס? שפירושו? בת המכובדים, לא מכבדת מהמכובדים, לא, היא לא צריכה להסתתר, היא צריכה להיות חלק, לדבר גם עם אנשים. אלה זה היו בשורשים, אבל לצערי הרב, הרבה הרבה אנשים לוקחים את זה למקומות לא נכונים. לשמחתי הרבה, בשגב שלום, יש מקום לאנשים מאורגנות בארגונים, תורמות לחברה, עושות עבודה מאוד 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 ברוכה, ומסייעות לנו בעשייה. כי... אתה יודע ש... אבל בוא נשאל את זה ככה ישר, שהתשובה שלך תהיה ברורה יותר. אין איזה גאוות הגבר של נותנת לו גם את הכוח שמעמדו יהיה יותר חריף, יותר ברור. גאווה של הגבר היום, בעיניי, זה שתהיה לו לידו אישה משכילה, פורצת דרך, מסייעת לו, עוזרת לו. באוניברסיטת באר שבע, יש הרבה מאוד ראיתי תלמידות. לא מזמן היה לנו כנס בנושא הבדואים חיל לפני 3 ימים, עם השר אבישי ברוורמן ועם נשיאת האוניברסיטה, ואתה תתפלא. הנתונים
של רוכשי השכלה, באוניברסיטת בן גוריון למשל. כן, על זה אני מדבר. מספר הבנות, פי שלוש מספר הבנים. המספרים מכפילים את עצמם. איך זה קרה? בעיניי זה דבר מאוד מבורך. הנושא של הבטיחות, היום בחור שרוכש השכלה ורוצה להתחתן, להקים בית, אז הוא לא יתפשר על... הוא ירצה אישה משכילה שתעזור, והתמורות האלה חלו בשנים האחרונות. אני שמעתי את המספרים, לא האמנתי. קרוב ל-300 נערות בדואיות מצליחות מאוד באוניברסיטה וגם במקומות אחרים. זה נתון מחמם את הלב. ואתם מרגישים כבר את ההשפעה הזו בשבט? בהחלט, בהחלט. בהחלט שיש נשים היום שהן מנהיגות, יש לנו מפקחות במשרד החינוך, יש לנו נשים פורצות דרך בהרבה תפקידים. כן. זה בעיניי דבר מאוד מאוד חשוב. לפני 20-25 שנים אף אחד לא חלם על זה. אף אחד לא חלם שהקדמה הזאת תגיע, ובעיניי זה דבר מאוד מבורך. יש קרוב מאוד לכם בירדן, מדינה שכמעט בעצם שולטת על ירדן. הבדואים שולטים בירדן. יש לכם קשרים איתם? יש קשרים משפחתיים ושבטיים. מרבית הבדואים בירדן, יש להם קשרים עם שבטי הבדואים. אלה שעזבו ב-48, שבטים ממגוון השבטים הבדואים. הם נמצאים בכל המלאכה שם. מהדרום ועד הצפון. ויש את הקשרים האלה. דיברת אפרופו על ירדן, בנושא למשל נשים, שזה מאוד חשוב. תסתכל שם על נשים פורצות דרך. בהיררכיה הכי גבוהה, אם זה לתפקיד של פרופסור, דוקטור, רופאות, עורכות דין, זה הדבר הזה, הנושא של החינוך, ומתן אפשרות לנשים להתקדם, אני חושב שכל חברה שמכבדת את עצמה צריכה לעשות את זה. זה בעיניי דבר מאוד מאוד מבורך. אתה גאה במדינת ישראל? אני קודם כל לא רק גאה, אני כל פעם ששואלים אותי, אני חושב שכל אזרח מהאזרחים שלנו צריך להיות גאה במדינה שלו. אני אחד מהאנשים האלה שאני גאה במדינה שלי, על ההישגים שלה מאוד מאוד מרשימים. במשך 62 שנים קרה פה דבר שאין לו אח ורע בעולם. והדבר הזה, אני חושב, שהוא מביא מקור גאווה לכל אזרח. למה אתה מתכוון קרה דבר שלא קרה בשום מקום אחר בעולם? ברמת הפיתוח, ברמת הטכנולוגיה, ברמת המדע, אנחנו פורצי דרך. פורצי דרך. והדבר הזה מחמם את הלב. תגיד לי, האסלאמיסטים, נקרא להם, או חמאס, איך שאתה רוצה, מנסים להיחרסם ביישוב הבדואי? התופעה הזאת היא קיימת. יש תנועות שמשתדלים להיכנס ליישובים ולשלוט. לדעתי, המדינה שלי ושלך צריכה להיות עירה לנושא הזה, כי כשאני מסתכל על הדת, אני מוסלמי. הדת היהודית ודת האסלאם וגם הנצרות, הדתות קוראות לאחווה בין אנשים והשכנת שלום. והדבר הזה, אנחנו, ואני אומר את זה בריש גלי, כי הדבר הזה קורה, שצריך להרחיק את הדת להפריד את הדת מהמדינה. להפריד אותו מהמדינה, חד משמעית. אתה מאמין, תעסק עם האמונה שלך, בינך לבין בורא עולם, וצריכה להיות הפרדה מוחלטת. תאמר לי, זה לא היה מצב שניסו אפילו לו, נדמה לי, זה שמעתי איזה שמוע, לשרוף איזה מפעל שהקימותם? בסגב שלום, אולי זה היישוב היחידי. מלפני 10 שנים הייתה יוזמה להקים מפעל. המפעל הזה
בפברואר הקרוב 2011, בעזרת השם הוא ייפתח, הוא יעסיק 1,200 עובדים. יד זדונית נשלחה למפעל הזה. הנושא נמצא... מתי? בערך לפני 3 חודשים. ואני אמרתי באחד מאמרים, זה כמו פיגוע חבלני. אנשים מחכים למקומות עבודה, על מנת שהכלכלה שלהם תהיה טובה יותר, שיוכלו להשקיע בחינוך הילדים, יוכלו להתפרנס בכבוד. תפסו אותם? לא נתפסו, היו איזה שהם חשדות, ונעצרו מספר אנשים שמתוך היישוב, ואני אמרתי את זה גם לנוגעים בדבר, אמרתי להם, מסגב שלום, לא מעריך, לא מאמין, שמישהו שלח את היד במפעל הזה. ולכן העניין הזה הוא לוט בערפל. טוב, אתה אומר לא מאמין. יש חלומות, לפעמים אתה חולם, אבל המציאות... לא, לא, בהכירית האוכלוסייה שלי, בהכירית האוכלוסייה שלי, אני לא רק לא מאמין, אני בטוח שמישהי שלח את היד מחוץ ליישוב. אבל זה חבלה רצינית, לא? הייתה שם לצערי רב חבלה מאוד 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 רצינית. החבלה הזאת, כראש רשות, כאדם שעוסק יומם וליל, לספק מקורות תעסוקה, להביא תעסוקה ליישוב, לפתח את היישוב, זה פגע בי באופן אישי. טוב, אני תאר לסי, למה זה היה מפעל מיועד? מפעל הזה הוא משחיטה, משחיטה לאוף, הולכת להיות משחיטה הכי גדולה במזרח התיכון. מה שיפה במשחיטה הזאת, היא תעסיק גם יהודים וגם בדואים ביחד. כן, אבל תימצא בתחום השיפוט שלך. בהחלט, בהחלט. בהחלט היא תימצא בתחום. נמצאת בתחום השיפוט שלי באזור התעשייה בסגב שלום, שאני הולך לפתח אותו בעתיד הקרוב בעזרת השם. לפתח אותה, להביא עוד תעשייה ועוד מפעלים. רק כך אנחנו נצליח גם להגדיל את המקורות ההכנסות של הרשות המקומית. על ידי כך אנחנו גם, מטבע הדברים, סל השירותים לאזרח יגדל, שתהיה לו איכות חיים טובה יותר. אתה אישית שירתת בצהל? כן. לא סולחים לך על זה או סולחים לך על זה? קודם כל, זה רצון אישי שלי. אני ראיתי בזה חשיבות. סיימתי למעשה לפני הרבה שנים. לפני כשנה אני ישבתי על תקן של קצין המבוטים בפיקוד העורף. הייתי יועץ למפקד המחוז. והיום אני לא במאגר המילואים. כי אמרו לי מספיק, עשית מספיק, זהו. אבל זאת החלטה אישית שלי, אני לא מצטער עליה. מותר לשאול, בן כמה אתה? אני בן 51 עוד מעט. כן. צעיר לגמרי. כן. ומתוך ה... מתי אתה זוכר באופן אישי מקרה שהיו לך טענות קשות ביותר למדינה? הטענות האלה, אני משתדל לא לומר אותן רק מול מקבלי החלטות. ויש לי טענות. תגיד. לא הכל ורוד, לא הכל ורוד. השקעה של המדינה שלנו, ביישובים שלנו, ואני לא מבדיל בין יישוב בדואי ליישוב אחר. קח את הפריפריה, קח את ירוחם. לא מזמן סיים עמרם מצנע שם כראש רשות ממונה, אבל השאיר אותו. יש לי ידיד שהוא את צביקה באופקים, ממונה, איש עתיר ניסיון. אתה רואה שהמדינה לא נסייעת לו. גם בסגב שלום וגם ביישובים אחרים. יש לי טענות מאוד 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 קשות. כי מצד אחד אנחנו נותנים, אבל לא מקבלים מה שמגיע. רק בשביל לסבן את האוזניים גם של המאזינים. מענק האיזון של סגב שלום בשנת שנה חולפת היה קרוב ל-11 מיליון, אנחנו היום עובדים על 7.3 מיליון. שיוצרים לך חור בקופה כזה גדול, זה בא על חשבון החינוך, זה בא על חשבון הנוער בסיכון, זה בא על חשבון הרווחה, זה בא על חשבון דברים שהם חשובים בעיניי. איפה הכתובת שלכם? אל מי אתם מדברים? איפה יושבים במרכאות האויבים שלכם? לא הבנתי את השאלה. זאת אומרת, כשאתם במגע, מי מחליט שאתם מקבלים במקום 11 מיליון, 7 מיליון? טוב, יש רשויות מקומיות
כמובן פעלות מכוח של חוק. אין הבדל בין סגב שלום לבין להבים לבין מיתר. יש מפתחות לכל רשות. יש מדדים. קריטריונים. קריטריונים, כן. מצב סוציו-אוקונומי, מספר התושבים. זה מאוד מורכב. והטבלה הזאת נמצאת בידי מקבלי החלטות. בספציפית זה שר הפנים. שר הפנים ואוצר. אנחנו שייכים לאותו מרכז שלטון מקומי. חברים שם באותו מרכז שלטון מקומי. וההחלטות האלה מתקבלות בדרך כלל משרד הפנים. מקצה את המשאבים. פנים ואוצר. מקצה או לא מקצה? מקצה או לא מקצה, כמה שיקצו, אני לא שבע רצון מגודל ההקצאות, כי אני נבחרתי ליישוב על מנת לקדם אותו, ואני איש שרוצה לעשות, ואני לא רוצה לשבת ולקבל שכר. כי אני רואה בעצמי, אני בעצם כמו ראש ממשלה קטן, אני נציגו של המרכז, השלטון המרכזי, שלטון מקומי, זה כל מדינת ישראל בעצם. אנחנו הנציגים של הממשלה. למה? כי אותו תושב שיש לו בעיה, ולא חשוב, תושב תושבת, אנחנו בחזית, לא השר ולא ראש הממשלה, ואנחנו נציגים שלהם. הם חייבים לתת לנו את הכלים על מנת שננגיש את השירות לאזרחים שלנו. אנחנו בדרך כלל בתוכנית הזו מבקשים לסיים באיזה שיר שהיית רוצה לסיים את התוכנית. אני חושב ש... אין שיר יותר נוגע מאשר אלי ארץ אחרת. אני חושב שזה מבטא את הרצון של לחבר את האזרחים ביחד. יש לנו בסך הכל בית אחד, מדינה אחת, בואו נשמור עליה ביחד. שאלות אישיות. יעקב אגמון שוחח עם עמר אבו מעמר, ראש המועצה המקומית שגב שלום ושייך שבט מסעודין אל הזזמה. ערכה אבישג בר משה.